אמר רבנו נחמן מברסלב, טוב מאוד להשליך עצמו על השם יתברך ולסמוך עליו. בדרכי כשבא היום אני מוסר כל התנועות שלי ושל בניי והתלויים בי על השם יתברך, שיהיה הכל כרצונו יתברך, וזה טוב מאוד. גם אזי אין צריך לדאוג ולחשוב כלל אם נתנהג כראוי אם לאו, מאחר שסומך עליו יתברך. ואם הוא יתברך רוצה בעניין אחר, הוא מרוצה להתנהג בעניין אחר כרצונו יתברך. הריני משליך עליך אבי מלכי ואלוהי, את כל תנועותיי מחשבותיי רצונותיי דיבוריי ומעשיי. הריני משליך עליך אבי מלכי ואלוהי, את כל תנועותיי מחשבותיי רצונותיי דיבוריי ומעשיי. שלי של אשתי של ילדיי ושל כל הנלווים אליי, שלי של אשתי של ילדיי ושל כל הנלווים אליי, שהכל יהיה כרצונך באמת, שהכל יהיה כרצונך באמת, שהכל יהיה כרצונך באמת, שהכל יהיה כרצונך באמת. הריני משליך עליך אבי מלכי ואלוהי, את כל תנועותיי מחשבותיי רצונותיי דיבוריי ומעשיי. הריני משליך עליך אבי מלכי ואלוהי, את כל תנועותיי מחשבותיי רצונותיי דיבוריי ומעשיי. שלי של אשתי של ילדיי ושל כל הנלווים אליי, שלי של אשתי של ילדיי ושל כל הנלווים אליי, שהכל יהיה כרצונך באמת, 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 שהכל יהיה כרצונך